שלום. בסרטון הנוכחי אני מעוניין לדבר עוד קצת על ה-System Calls read ו-write של יוניקס. בסך הכל סרטון קצר, דוגמה פשוטה, רק כמה מילים קטנות נוספות. אני אשתמש בקובץ שראינו בסרטון הקודם, הקובץ שקראתי לו whole.txt, וכפי שאני מקווה שאתם זוכרים, הוא כולל בתחילתו 3 האותיות ABC, ואז חור בגודל של 12 בתים, ואז עוד פעם 3 אותיות ABC. ובכן, בסרטון הנוכחי, אני בתחילתו של הסרטון בתחילתה של התוכנית, אני פותח את הקובץ באמצעות ה-System Call Open של יוניקס, אני מבקש לפתוח את הקובץ whole.txt, ואני מבקש לפתוח אותו לקריאה בלבד, וכפי שאנחנו יודעים, Open, כאשר היא מצליחה, מחזירה לי מספר של תא במערך המתארים של התהליך, ואת זה אני מכניס לתוך המשתנה FD, שהוא מסוג int, את זה כבר ראינו בעבר. ואם Open נכשלת, אז היא תחזיר לי ערך קטן מ-0, ואז אני אוציא הודעת שגיאה ואעצור את ביצוע התוכנית. ועכשיו אני מבצע את ה-System Call Read. אמרנו של-System Call Read יש 3 ארגומנטים. 1, מתאר הקובץ שבאמצעותו אני רוצה לקרוא, מתאר הקובץ שחזר לי Open. 2, שטח זיכרון שלתוכו אני רוצה לקרוא, והגדרתי כאן את המערך של תווים buff, שהגודל שלו הוא buff size, ומכיוון שאני גם יודע מה מחכה לי בקובץ, אז אני מבקש לקרוא מתוך buff 3 בתים, את 3 התווים הראשונים שכתבנו על הקובץ, את ה-ABC. כפי שאמרנו כבר בעבר, read תחזיר לי את מספר הבתים שהיא קראה, ולכן אם היא קראה ערך שהוא איננו 3 בתים, אז אני מבין שמשהו נכשל. הבחירה שלי בתוכנית הפשוטה הזאת היא להוציא הודעת שגיאה ולעצור את ביצוע התוכנית. ואז, רק כדי לסבר את העין ולראות שהכל עבר כהלכה, אני ניגש למערך שלי buff, בתאים 0, 1 ו-2 מחכים לי 3 התווים שקראתי, בתא מספר 3 אני שם את ה-0, ואז יש לי null terminated string שאני יכול להדפיס אותו למשל עם פונקציית הספרייה putS של שפת C, כדי לראות שבאמת הפלט שלי הוא ABC. בשלב הבא אני מדלג על פני החור שיצרתי בקובץ, אז אני מבצע את פעולת ה-lseek, וכפי שאנחנו זוכרים, פעולת ה-lseek מקבלת 3 ארגומנטים. אני מעוניין לזוז על הקובץ FD, אני מעוניין לזוז אבסולוטית למקום אבסולוטי בקובץ. לאיזה מקום אבסולוטי? למקום מספר 15 בקובץ. ועכשיו, מה שאני עושה, אני מנהל כאן לולאה. בלולאה, אתם רואים, אני כל פעם מבצע את פקודת ה-read, ואני מבקש לקרוא 2 בתים. מה ה-read תעשה כאשר אני מבקש לקרוא 2 בתים, וזה בעצם העיקר של מה שאני רוצה להראות בדוגמה הזאת. ובכן, אם בקובץ מחכים לי לפחות 2 בתים או יותר, אזי read תקרא 2 בתים כפי שמחכים לי בקובץ. אם בקובץ מחכים לי פחות מ2 בתים, אז read תחזיר לי את הבתים שעוד נשארו בקובץ. read תחזיר לי את הערך 0 כאשר נגיע ל-end of file, ו-read תחזיר לנו -1 כאשר פעולת הקריאה שלנו נכשלה. מה יקרה בדוגמה שלנו? כפי שאנחנו זוכרים, בקובץ שלנו מחכים לנו עוד ABC. לכן, פעולת ה-read הראשונה, שאני מבקש לקרוא 2 בתים, אכן תקרא 2 בתים, תחזיר לי כמה בתים היא קראה, ואת זה אני מכניס לתוך המשתנה n bytes, ולכן לתוך n bytes ייכנס הערך 2, וכאשר אני ניגש לבאף n bytes, לתא מספר 2, שם שם \0, אני מקבל null terminated string, והפלט שלי יהיה AB. בשלב הזה נשאר לי לקרוא בקובץ רק עוד את C. לכן, בסיבוב הבא בלולאה, כאשר אני מבקש מ-read לקרוא 2 בתים, read תצליח לקרוא לי רק בית 1, ולכן תחזיר לי לתוך n bytes את הערך 1,
עדיין היא תחזיר לי כמובן ערך גדול מ-0, כמה היא קראה? היא קראה בית אחד, לכן עכשיו לתוך בתא מספר n בית, שזה התא מספר 1, אני אשים את ה-0 ואדפיס את המחור הזה את C, ואז לקראת כניסה לסיבוב נוסף בלולאה, אני מזמן את הסיסטם קול read, ואני מבקש שוב לקרוא שני בתים, אבל הפעם כבר יש 0 בתים לקרוא, ולכן read תחזיר לי את הערך 0, ומכיוון שתנאי הלולאה שלי הוא שכל עוד n בית, שקיבל את ערך ההחזרה של read, קיבל ערך גדול מ-0, רק אז אני נכנס לסיבוב נוסף בלולאה, אז אני לא אכנס כאן לסיבוב נוסף בלולאה. בזאת אני אצא מהלולאה, אני אסגור את הקובץ ואסיים את התוכנית. אז מה שבעיקר רציתי להראות זה את עניין ערך ההחזרה של read, שכאמור הוא יהיה, אם יש לי בקובץ את כמות הבתים הדרושה, אז את הכמות הזאת, אם יש כמות קטנה יותר, תוחזר הכמות שיש, 0 יוחזר על end of file. אם אני משתמש ב-read כדי לקרוא לאו דווקא מקובץ שנמצא על הדיסק, אלא אולי אני משתמש ב-read כדי לקרוא מפייפ או מסוקט, כלים שאולי אנחנו עוד לא נכיר אותם בעזרת השם מתישהו, אז יכול להיות ש-read תחזיר לי ערך קטן ממה שביקשתי, כי זה מה שכרגע מצוי בתווך שממנו היא קוראת. אז לכן read, כאשר אני קורא מקובץ שאיננו קובץ על הדיסק, יכול להיות שתחזיר לי פחות נתונים מכפי שביקשתי. הערה אחרונה, הן כאשר אני משתמש ב-read והן כאשר אני משתמש ב-write, מבחינת היעילות של התוכנית שלי ברמה של זמן הריצה שלה בשניות, לא היעילות התיאורטית שלה, עדיף שכמות הנתונים שאני קורא יהיה כגודל של גוש במחשב, גוש כפי ששמור על הדיסק במחשב, לא אחת בעולם היוניקסי 4096 בתים. אם אני אקרא כמויות קטנות מזה, אז אני בעצם עושה ניצול פחות טוב של פעולות הקריאה, ואם אני קורא כמויות גדולות מזה, זה כבר לא משנה במאום. אז זאת הייתה הערה קטנה נוספת על ענייני read ועל ענייני write. נמשיך בדוגמאות נוספות בסרטונים נוספים.